טוב, בואו נתחיל. אהלן, נעים מאוד, אני ירדן, אני בת 30, אני צופה באנימה וקוראת מנגה כבר עוד 20 שנה, אני כאילו 12-13 בערך. הסדרה הראשונה שראיתי לא בטלוויזיה הייתה גרביטיישן, מי שמכיר מכיר, מי שלא, עזבו, תשחררו מזה, תתרחקו, לא קריטי. לא משנה, אני לא חוזרת לשם. עברנו. וככה, מה שאני עושה בחיי זה להיות עצמאית בתחום כתיבת התוכן וניהול הסושיאל, ובין הדברים שאני עושה באמת התגלגל עליי הניהול של עמודי הסושיאל של ספריית אנימה, אינסטגרם, פייסבוק, יוטיוב. מה זה אומר? זה אומר שכל הפוסטים שעולים, כל ה... כשאתם שולחים הודעה ומקבלים תגובה או מגיבים לפוסט ומקבלים תגובה מהעמוד, זאת אנוכי, אז נעים מאוד ככה פנים אל פנים, פעם ראשונה. ואני רוצה שנייה לפני שאנחנו צוללים פנימה באמת לספר לכם מאיפה הגיע הרעיון של ההרצאה הזאת. אני כמישהי שבאמת גדלה עם הקהילה במשך, שוב, עוד 20 שנה, שמתי לב שלא הרבה אנשים שואלים את עצמם איך בעצם זה קורה, אתם יודעים, לא במחשב, לא באופן פיראטי. אנחנו רגילים לחזור הביתה מהעבודה, מהבית הספר, לשבת על המחשב, ללחוץ על כפתור, ואופ, יש לנו עולם שלם, תרגום בעברית, תרגום באנגלית, גוגל טרנסלייט, לא גוגל טרנסלייט, זה לא משנה, אין לנו סטנדרטים. ובשנים האחרונות באמת הדבר הזה התחיל להיכנס למסך הטלוויזיה שלנו. נטפליקס, קראנצ'י רול, מי שסבבה לו עם האנגלית, אני יודעת שלא כולם. ובאמת, רציתי לחשוף בפניכם איך עושים את זה, ואיך הדבר הזה בעצם הגיע גם לכאן בישראל. לגבי שאלות, חשוב להבין שאני לא הייתי חלק מהתהליך הטכני בכלל. אני למדתי במשך חודשיים, חקרתי ודיברתי כל מיני חבר'ה, אתם יודעים, מאחורי הקלעים, על איך עשו את זה. למדתי המון, אני בסך הכל מביאה לכם את המידע. אז באמת ההרצאה תיקח משהו כמו חצי שעה 35 דקות בתקווה, תלוי כמה תפריעו לי. ואז נציגה מהספריית הלקן, ותענה על שאלות טכניות שאני לא יכולה לענות עליהן. ובאופן כללי, קשב וריכוז, אתם קשב וריכוז, יש לי 20 דקות גג עד שאני מאבד אתכם, אז בואו ננסה ככה להיות אחד עם השני ונצא לדרך. על מה נדבר היום? אנחנו נתחיל בשיעור קצר בהיסטוריה, אני אקח אתכם קצת 18 שנה אחורה, אני אספר לכם מה היה לנו כאן בשנת 2004. לקפוץ 18 שנה קדימה לשנת 2022, ניתן ככה כמה פרטים יבשים על הספרייה, נדבר על מגמות בארץ ובעולם, וניכנס לתכלס, איך עושים את זה, איך עובד התהליך, מה המגבלות שהתעשייה מציבה בפנינו, מה קרה לדפנות, דפנות הייתה אמורה להגיע, והיא לא כאן, איפה היא? ובסוף, אחרי שנעבור את כל זה, אנחנו נבין איך כן ניגשים לאולפנים ביפן, נסיים עם זה, נדבר קצת על העתיד, על איפה הספרייה משודרת כרגע, איפה תהיה משודרת בעתיד, מה צפוי בעתיד מבחינת תוכן, ואז נעבור לשאלות. יש? כן. יאללה. אלי, אבא. ברוכים הבאים לשנת 2004. כן. כן, איפה את באמת? אני לא יודעת איפה את, אבל זאת אני. חגגתי כאן יום הולדת 14 או 15. כבר היה לי את הכובע הזה של נרוטו. יש לי אותו עד היום איפשהו מלא באבק. בשנת 2004 הייתה שנה מאוד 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 מוזרה. הקהילה הייתה מאוד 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 קטנה, מאוד מאוד מפוזרת, כל מיני פורומים הזויים בתפוז, והייד פארק, ואני מאייל, וכל הדברים המוזרים האלה, ובאמת, וגם היינו נורא קטנים, היינו קטנים ומוזרים. אנחנו נמצאים עד כדי כך בזמן שיש רק עוד שנה שלמה עד כנס האנימה הראשון שהיה ב-2005, והיו בו מה, 500 איש? משהו כזה, נכון? 500 איש, בקטנה כזה. זה כמה רחוק אנחנו נמצאים. כן, היינו נפגשים על הגג של עזריאלי, ואז העיפו אותנו למינוס 4, ואז העיפו אותנו לסנטר, וככה התחילו ילדי הסנטר. זאת ההיסטוריה על רגל אחת. למרות כל הכאוס הזה וכל הפיזור הזה, חברות התוכן שהיו אז בארץ באמת מבינות שמשהו קורה. יש כאן איזושהי מגמה ואתם חייבים להבין. הרבה פעמים אני שומעת, רוכבים על טרנד, נכון, זה מה שעסקים עושים. עסקים בכל תחום רוכבים על טרנדים, הם מזהים טרנד שמצליח ומאמצים אותו. ככה זה היה אז, ככה זה עובד עכשיו, אבל קצת אחרת, תכף נבין איך. אז באמת חברות התוכן, ערוץ הילדים, ג'טיקס, מה שהיה אז, מתחילים לשדר כל מיני, אני יודעת,
שינזו, יוגיו, פליט בלש הזמן, בייבלייד, כל מיני כאלה, כל מיני כאלה הזיות כאלה כיפיות שמלוות אותנו עד היום. ובמקביל, יס משיקה בפעם הראשונה את ערוץ יס אנימה שכעבור שנה מושק גם בהוט. אלא ש... כן. רוב הסדרות שהיו משודרות שם, היו שם לא מעט הצרות. זה רק 4 סדרות, שתי אלה מדהימות, שתי אלה עזבו אתכם. באמת, עזבו. זה... אף אחד לא ידע מה זה, לא בארץ, לא בעולם. אלא אף אחד לא יודע איך הסדרות האלה נבחרו בכלל. באמת, הזיה לא נורמלית. ומה שעוד קרה זה שבהתחלה זה היה בחינם, אחר כך זה נעשה בתשלום, ולא רק שזה נעשה בתשלום, אותם סדרות שודרו בלופים במשך 4 שנים. אותו דבר, כל הזמן. מדי פעם הייתה איזו הברקה, הביאו איזה נינג'ה סקרול, הביאו X1999, וגם זה הצטרף ללופ. עד שבשנת 2008 שני הערוצים האלה, איזה באסה, נסגרו, הייתה תקופה יפה. תוך כדי כל הבלגן הזה, גם ערוץ הילדים התחילו ככה להריץ את רצועת אלמנגה, היה שם דווקא באמת הצרות, כל מיני בליץ' ומה? עיקרו נוגו, והם התחילו, והם גם דילבו את יו-יו הקושו משום מה, אני לא יודעת למה. היה שם עם יאשה, היה, כן, היה כיף. מה זה? אני מגיעה לזה, ובמקביל, ג'טיקס ניסו לדבר את וואן פיס, הם דילבו 49 פרקים עד שהם הבינו שזה גדול עליהם, והשאלת חביבת רודפת לנו עד היום. זה הרגע, בואו נצא. אז אנחנו נוצאים 18 שנה קדימה לאפריל, לא, מרץ, סליחה, מרץ. שבועיים לפני כנס הרוקון, אני פותחת את עמודי הסושיאל של הספרייה, בלי הרבה מידע, בלי הרבה פרטים, קיבלתי טונה של שאלות. אגב, מי עוקב? היי, נעים מאוד. כן, אז... פתחנו את עמודי הספרייה, בלי הרבה מידע, שאלתם על השאלות, עניתי על מה שיכולתי, מה שרציתי, סתם. ובאמת אחרי השקה מאוד מאוד גדולה בהרוקון, היה לנו את החדר צפייה, היה פה טיבל סטגל שהסתובב, והיה צחוקים ופאן. הספרייה נפתחת, סליחה, ב-11 לאפריל. הספרייה הזאת היא יוזמה אישית של המנכ"ל של חברת אימאג'ן של מדיה קידס. החברה הזאת אחראית על עוד ערוצים שאתם כנראה מכירים, זום. אם שאלתם את עצמכם למה נרוטו משודר בלילה פרק אחד ביום של נרוטו, זאת הסיבה, זה פשוט זאת החברה. כן, אז בגלל זה אפשר לעשות את זה, תכף נלמד על זכויות ואיך זה עובד. אז באמת הספרייה נפתחת ב-11 לאפריל, והיא יוצאת לדרך עם 9 כותרים, כשכל חודש היא מתחדשת עם עוד פרקים ועוד כותרים כשיש. אבל מה הוביל לכל זה? בואו נצלול. מה? מה זה? היה עצר! איזה מגיע, מתי ש... אז אני לא צריכה לספר לכם שבשנים האחרונות יש צמיחה משוגעת בגודל הקהילה בארץ, בעולם, אנחנו רואים אנימה בכל מקום, בכל חנות, יש שטאפים מוזרים של כל מיני חנויות לא קשורות עם כל מיני כותרים, והביקוש באמת עולה עד כדי כך שבשנת 2021 אנימה הייתה שווה 24 מיליארד דולר, מעריכים שעד סוף השנה הזאת הייתה שווה 26 מיליארד דולר בתעשייה כמובן, ועד סוף שנת 2030 אנחנו כבר מדברים על 50 מיליארד דולר בהנחה, הרי זה עלול לעלות, כן? זה הכל השערות. ואני רוצה שנייה להשאיר אתכם עם שאלה, לא, אתם לא צריכים לענות לי עליה. הרי באיזשהו מקום עדיין מסתכלים עלינו מוזר, נכון? כאילו הצלילים האלה עם הסדרות הסביניות שלהם, עם התחפושות בקיץ, בגיל 30, מה זה? אז איך זה יכול להיות שתעשייה שהיא עדיין כל כך נישתית פשוט לא מפסיקה לגדול? אל תענו לי, תשארו עם זה. מה קורה בארץ? נכון להיום, משודרים בעיקר תכני קודמו, אנימה לילדים. ממה שאני ראיתי, הייתי אצל הורים שלי, יש להם יס, ראיתי בייבלייד, איזו עונה מופלט, מוקרצת של בייבלייד ואיזה יוגיו ומשהו הזוי. יש גם מים מוביל. אני מגיעה לזה. תכני קודמו. ודרגון בול שחוזר פעם בכמה שנים באיזשהו יונק, איזשהו ערוץ נזכר בקיום שלו. אני לא יודעת למה נתקעו על זה, במקום להביא... מה זה? באמת? כן. אל תדאגו, תעשו את זה. אבל זה לא זה. כי מבינים שזה לא לילדים. אולי הבינו שזה לא לילדים, וזה לא תחום שלו. לא, זה לא לילדים.
הייתי יודעת, טוב? אז כן, כמו וואן פיס. אז חוץ מנטפליקס כרגע, וצפייה פיראטית, אין שום אפיק מסודר שמאפשר צפייה לוקלית, מה זה אומר. לוקליזציה היא תהליך שבו אנחנו לוקחים תוכן שיוצר לקהל X ומתאימים אותו לקהל Y. אנימה יוצרה, איך שלא תהפכו את זה, שלא תסתכלו על זה עבור היפנים, אנחנו רק בונוס. כדי להתאים את האנימה אלינו, נגיד בישראל, אנחנו נעביר אותה דיווב, תהליך של דיווב או תרגום. בינינו, אנחנו מעדיפים את תרגום, נכון? אחלה תרגום. אני לא שכחתי, איכשהו, שערו איתי, קשב וריכוז, שערו איתי. למרות כל זה, איכשהו, יש עדיין... קלטתם את זה? איפה ענה? על אף זאת, בישראל נראית צמיחה כל הזמן בגודל הקהילה. לא יודעת אם אתם שמים לב, הכניסים של המים פשוט גדלים וגדלים וגדלים וגדלים. הקבוצה הכי גדולה כרגע של אנימה ומנגה בפייסבוק של ישראלים מונה 14,000 איש. זה המון וזה כל הזמן גודל, ובואו לא נשכח שלא כולם נמצאים כאן ולא כולם נמצאים בקבוצה, אז כנראה יש עוד המון. ובאמת נשאלת השאלה, אם אנימה נכנסה כל כך לחיים שלנו עד כדי כך שהיא נכנסה לפוליטיקה שלנו, מכירים את זה? יופי, אז אני צריכה להסביר מה זה? אני אסביר מה זה, סבבה. יש איזה צוות חמוד של מהירים, אני מאתורים, לא יודעת מה הם קוראים לעצמם פרנקניידו, והם עשו אנימה על הבחירות בישראל. ויש המון אנשים שלא ראו אנימה בחייהם, ומכירים את זה, ו... איך זה נקרא? לא יודעת, תחפש פרנקניידו בחירות, אני לא יודעת. מה זה? מה זה? אני לא יודעת, לא זוכרת. לא, זה לא וואן פיס. זה לא וואן פיס. אז באמת בכל העולם הקהל מקבל איזושהי אפשרות צפייה חוקית ולוקלית, ובאמת אני חושב, באופן אישי, כמישהי שבאמת צפתה כל חייה ב... אם אתם לא, אי פעם לא הורדתם אנימה עם קאזה, אתם לא יודעים כמה זה קשה. קאזה זה תוכנת הורדה. בהנחה שקיבלנו אנימה, לפעמים הייתם מורידים איזשהו... פרק, כתוב נגיד עינויה שעה, פרק 6, זה בכלל הנטאי בספרדית. ככה זה היה, זאת הייתה התקופה, וזאת הייתה תקופה מאוד מוזרה. כן, אז באמת הגיע הזמן שגם בישראל תהיה לנו האופציה הזאת. ועכשיו בואו נצלול באמת איך לעזאזל עושים את זה. כשאתם אומרים לי, תביאו את זה ואתם יודעים את זה, למה אתם מתכוונים? בואו נצלול. אוי, לא. למה זה ככה? טוב, תכף נגיע לשם. חברת אימאג' של מדיה קידס עכשיו היא החברה והיא אישות, יושבת לה במשרדים שלה, והרעיון הזה של הספרייה לא משחרר שנים. הם מכירים את האנימה, הם משדרים אותה בזום, הם יודעים מה זה. אבל הם יודעים מה זה שוב, זום זה קהל היעד בילדים. איך אנחנו עושים מזה יותר? אנחנו יודעים שבאנימה יש יותר. אבל העניין הוא שהם לא יודעים איך לגשת לזה, כי הם אף פעם לא באמת ניגשו לזה מעבר ל... אתם יודעים, מסדרות ילדים. אז מה אנחנו עושים כשאנחנו רוצים לגשת למשהו שאנחנו לא מכירים? אנחנו חוקרים, למה זה נראה ככה? הנה, זה התפדר. אנחנו חוקרים מה הכותרים הכי מצליחים בעולם? מה מצליח יותר בארץ? כי אתם חייבים להבין, זה שאני יודעת מה, כולנו נורא אוהבים ג'וג'וטסו קייסן, יכול להיות שבצרפת האנימה הכי מצליחה זה סיינט סייה. ולא סיינט סייה שיוצא עכשיו, סיינט סייה משנות ה-80, זה מה שהם הכי אוהבים. הזוי. זה נכון. אני טסה לשם עוד חודשיים, בדקתי. אז אנחנו בודקים מה הדרוג של הסדרות ואתרים כמו מיי אנימליסט, סופר חשוב. אנחנו בודקים מה זמין לצפייה בארץ. תכף ניכנס לזה, עניין הבלעדיות. אנחנו שואלים מי האולפנים הכי מצליחים בעולם, ומעל הכל אנחנו מקבלים סיוע מתוך הקהילה. כן. החברה הזאת נכנסה לתוך הקהילה, שלפה ממנה חובבי אנימה שנמצאים בתחום הזה למעלה מ-15 שנה, לצערי אני לא הייתי אחת מהם. תביאו את זה, סתם. אז באמת נכנסו, הביאו אנשים שמכירים ויודעים, ועל אחת כמה וכמה יודעים לנתק את עצמם מהמקום הזה של הסדרות שאני הכי אוהב, אלה הסדרות הכי טובות, ואלה הסדרות שצריכות להגיע, אני רואה אותך מהנהן שם, זה לא נכון. מה שפופולרי זה לאו דווקא מה שטוב. סדרה טובה זו סדרה שעומדת במבחן הזמן, קחו לדוגמה את דף נוט, זאת סדרה טובה. מה יהיה עם הטק און טייטן עוד 20 שנה? אנחנו לא יודעים, יכול להיות שתשכח. כרגע, היא טובה, היא פופולרית.
אבל לא, יכול להיות שהיא לא שיאי איכות, אנחנו לא יודעים, רק מבחן הזמן יגיד. אז כן, אנחנו עושים את כל המחקר המטורף הזה, ואנחנו יוצרים רשימה ענקית של כל מיני סדרות מומלצות, כל מיני סדרות שמצליחות לאורך השנים, מכל מיני ז'אנרים, ואנחנו מצמצמים אותה לכדי הנבחרת הזאת. אתם שואלים בטח למה לצמצם, נכון? יש רשימה מאוד ארוכה, למה בכלל לצמצם? למה לעשות את זה? כי לתעשייה הזאת יש מגבלות. ואוהו, יש לה המון מגבלות. ואני מאוד מעריצה את כל מי שנכנס, מנסה להיכנס לכל התחום הזה באופן חוקי, כי וואו, זה מה זה לא פשוט. אז המגבלה הראשונה היא הבלעדיות, ויש לה כמה רבדים. הרובד הראשון הוא אני, כחברה. כל עסק, לא משנה באיזה גודל ובאיזה תחום, רוצה בלעדיות על השירות או המוצר שהוא מגיש. למה? ככה, אני רוצה להרוויח, נכון? בסופו של דבר אנחנו מדברים פה על רווחים, מה לעשות? ואם רק אני מציעה את השירות הזה, אז רק אני אצליח ואתפתח בו. הרובד השני הוא הקהל. כשאתם אומרים לי בהודעות, באינסטגרם, תביא את הסדרה הזאת והזאת, שבמקרה משודרת בנטפליקס, למה אתם רוצים לשלם פעמיים על אותו מוצר? באמת, זה משהו שבחיים לא הבנתי. אמרו לי, למה אתם לא מביאים קגיגורוי? כי זה בנטפליקס. לכולם יש נטפליקס. למה? לרוב האנשים יש נטפליקס. ושוב, יש את עניין הזכויות שאנחנו עוד שנייה נגיע אליו. דילמת התרגום. נכון, בהתחלה היה לו סדרות באנגלית, ביפנית, יש לזה סיבה. א', אנחנו חייבים לזכור שהספרייה הזאת לא מיועדת רק לי ולכם, מיועדת גם לקהל הרחב, שבתקווה נחשף לתחביב הנהדר הזה. ולא לכולם קל לשמוע את השפה היפנית. אבל כאן מתחילה הבעיה. ניקח לדוגמה את טוקיגול. טוקיגול כרגע נמצאת בספרייה, גם באנגלית וגם ביפנית. האם ידעתם שכל כותר מחולק לכמה מוצרים? דיבוב מקורי ביפנית, דיבוב באנגלית וזכויות הדיבוב לשפת המקור. אז יש לנו כאן בעצם שני מוצרים שונים. מה היה קורה אם זכויות הדיבוב ביפנית כבר היו נמכרות למישהו אחר ואני לא הייתי יכולה לקנות אותם? אני בעצם נשארת עם זכויות הדיבוב באנגלית ואז אני שואלת שאלה. רגע, הסדרה הזאת מעולה, אני אביא אותה, אז אנשים יאהבו את זה, נכון? אבל אז מה הקהילה תגיד? מה הקהילה תגיד? זה לא ביפנית, זאת אחת הסדרות הכי טובות שיש. יש כאן איזשהו לופ כזה, שלא נגמר, כי גם יש את עניין המחיר, בנוסף לכל, שתכף נגיע אליו. כל זכות עולה אחרת, כל פרק עולה אחרת. כן, וכמובן אילוצים טכניים. אני לא שוחה בחומר הזה, אבל אני אנסה להסביר לכם את זה כמה שאפשר. חוסר התאמה לאיכות השידור בישראל, אנחנו משדרים על 25 פריימים לשנייה, רק כדי לסבר את האוזן, ככל שמספר הפריימים עולה, כך איכות האנימציה עולה. ביפן הממוצע הוא 23 פריימים לשנייה. כלומר, אני מקבלת קובץ טסטינג, קובץ בדיקה, שנראה ככה, אלה קבצי הטסטינג המקוריים, הישר מיפן, ככה הם הגיעו לנו, ככה זה נראה על המחשב. גולמיים, זאת המילה, כן. ואנחנו בודקים את מספר, איך עושים את זה? הנה, פריים, כן. הפריים רייט שלנו כאן הוא 23.9 לפרק הספציפי הזה. אין בעיה, אפשר לסדר את זה, זה עוד איזה פריים וטיפונת כזה. אבל מה קורה אם אני מקבלת משהו באיכות ממש גרועה, משהו שלא עבר עם מאסטרינג? אם זה לא עבר עם מאסטרינג אני לא אשדר את זה, אני לא אתן לקהל שלי משהו שהוא באיכות לא טובה, נכון? למה שתשלמו על זה? אז כן, יש לנו גם את עניין המגבלה הטכנית, וכן. זה. רק אתם הבנתם, כן? שנייה, אני אעשה את זה. עוד פעם, רגע. לא, רגע. לא הבנתם, נכון? תקשורת. למה עשיתי את זה? עשיתי את זה כי עולם העסקים היפני הוא כל כך, כל כך רגיש. וכל כך שונה מאיתנו, וכל בעיה קטנה, וכל קשר קטן, וכל מילה שלא הובנה נכון, יכולה להפיל את כל התהליך הזה. אז, כן, יש לנו גם את העניין הזה שהאנימי כמובן נוצר עבור היפנים, אני לא יודעת מי כאן היה ביפן ומי לא, אבל האנימי היא בכל מקום ביפן. גם במקומות הכי איזוטריים שלא חשבתם שתראו אותה, היא שם, היא על הכביש, היא על הקירות, היא בשמיים, היא
בים, היא באמת בכל מקום. והם לא יוותרו עליה כל כך מהר. עד כדי כך שבתהליך הרכש, לא רק שאני בודקת אם זה משתלם לרכוש מהם, הם בודקים אותי. הם בודקים אם שווה להם למכור לי. גם אם אני שמה להם עכשיו את הכסף על השולחן, קחו, תנו לי את זה. אנחנו נבדוק אתכם. אולי נמכור לכם קודם את הסדרה הזאת, שהיא פחות פופולרית, אומנם, נראה איך היא מצליחה בספרייה. ואז אולי נמכור לכם את הסדרה הזאת שממש רציתם, בלי הנחה. אין הנחות, לא. כן. ואני רוצה לשאול אתכם שאלה, בטווח ובאצבע, כמה עולה פרק אחד של האנימה? טווח. עזוב את התלוי, תכף נגיע לתלוי. כן, שם אחור. פרק אחד או עונה? פרק. טווח. לפי החישובים שצריך לעשות, זה יהיה בערך... יש לנו חצי שעה קדימה. אני אענה לכם, פרק אחד של אנימה עולה בין 200 ל-2,000 דולר. פרק. תלוי אנימה, תלוי באורך. ואז אנחנו שוב שואלים את עצמנו, אני ממש רוצה את הסדרה הזאת, כן? את זאת. אבל לא מוכרים לי אותה עכשיו. אולי אני? שאלות בסוף? אמרתי בהתחלה, קשה לריכוז. זה משתלב. מה? אז אני ממש רוצה את זאתי, אבל רוצים שאני אקנה עכשיו את זאתי כדי לבדוק אותה. אולי זה לא משתלם לי כלכלית, אולי עדיף לי לשלם באמת פחות ולהביא כל מיני סדרות מגניבות מאשר את האחת הזאת שעולה 2,000 דולר לפרק. אני אתן לכם ככה להתבשל איזו סדרה הזאת. ולפעמים, בעולם העסקים הדינמי, בתעשיית האנימה, ולא באשמת אף אחד, משא ומתן פשוט נופל. אני לא יודעת אם אתם זוכרים, אבל דפנות הייתה, היה את הטריילר, הפרומו המאוד יפה שהוקרן בתחרות בהרוקון, זוכרים? דפנות הייתה שם. המתן באמת היה מאוד מתקדם, ובצדק, כי אנחנו רוצים את דפנות בספרייה, כי מדובר בפאקינג, סליחה, קלאסיקה מודרנית. כבר שהיא יצאה בשנת 2006, כשצפינו בזה בקצב יציאה, זה היה טירוף. הטירוף, היינו צמודים למסך, היינו על קוצים. 2006 בכלל הייתה שנה מדהימה מבחינת אנימה, אבל זה עלה מעל כולם. ידועה בתור סטארטר, מעולה. אנחנו מכירים הרבה מאוד אנשים שלא צופים באנימה, אבל את זה הם ראו, או לפחות שמרו, או ראו רק את זה, ולא מוכנים לראות שום דבר אחר כזה. מה זה? אני לא מדברת על הסרט, הסרט לא נמצא בין כותלי המקום הזה. הסרט מחוץ לבנייני האומה, הוא לא קרה. אין סרט. התשובה היא כן. עד היום היא שומרת על מקום מאוד גדול מבחינת הפופולריות שלה במיאנימה. אני הסתדקתי לפני כמה ימים, היא מקום שני כרגע. מי שעקף אותה כרגע זה טק און טייטן, פול מטל אוקי מסתרדה למקום שלישי, לדעתי תחזור למקום ראשון, אל תדאגו. המעריצים של פול מטל אוקי מסתשובים. אז באמת הגענו, כאילו הספרי הגיע למשא ומתן מאוד מתקדם, הישראלים כבר היו במצב של קחו את הכסף, תביאו לי אותה אתמול. באמת. ולא באשמת אף אחד, מסיבות בירוקרטיות שאף אחד לא יודע, אף אחד לא יכול לקנות, לא רק הישראלים, אף אחד לא יכול לקנות את דפנות, היא פשוט לא זמינה. אין דפנות. נעלם מהעולם. כן, אז אני כרגע דפנות, תקווה מאוד שבקרוב שתחזור אלינו. מה זה? לא, אנחנו לא רוצים להיות נגד יפן. אז אחרי שעברנו את כל הבלגן הזה והכאוס הזה, מה שם אגב? אנחנו בסדר? 12-13. כל הכבוד לי. אז איך בכל זאת, אנחנו ניגשים לאולפנים ביפן, שכל הכאוס הזה והבלגן, והבאמת להגיע עם הלשון בחוץ כדי שתגיע איזושהי סדרה לספרייה. אנחנו מדברים על סי תקופת הקורונה, כשהתחילו לעבוד על זה פיזית, כאילו באמת להתחיל את השיחות והבלגנים. סי תקופת הקורונה, אין טיסות, יפן סגורה, ישראל סגורה. ואי אפשר להיפגש, שזה נורא מבאס, כי נורא קשה לגשר על הפער הזה בין עולם העסקים היפני והישראלי
בלי להיפגש פנים על פנים. אתם יודעים, היפנים הם נורא מנומסים, אני לא יודעת אם הם אוהבים לארח, אבל הם הכי מעולים. כן, ואגב, אתם יודעים מזה? חכו רגע שורה ראשונה. כולם יודעים מזה שלום צ'אן? לא יודעים מזה שלום צ'אן. ביפן, לכל מדינה יש מסקוט שמייצג אותה. תכירו, זאת מדינת ישראל בעיני היפנים. כשיש חגים וכאלה, יפני חמוד לובש תחפושת של יונה, ויוצא החוצה, אני יודעת מה, לחלק מצות או מה שלא עושים. הוא היה ממצד הגלווה? אז כן, שמתי אותו פה כי הוא חמור, פער עולם עסקים, יפן ישראלי כזה, כן. אז יש לנו פער שצריך לגשר עליו, ואנחנו גם זוכרים שהיפנים לא יוותרו על האוצר שלהם כל כך בקלות. אז מה עושים? הולכים למתווך. ויז מדיה, אחד ממפיצי המנגה הגדולים ביותר באירופה. בחור צרפתי חמוד ככה עשה את דרכו שם למעלה בחברה, פיתח קשרים עם האולפנים ביפן, הם סומכים עליו ומכירים אותו, והוא החליט בשלב מסוים שהוא יוצא לדרך עצמאית ופותח חברה משלו שהמטרה שלה היא לתווך בין חברות כמו Imagine Media Kids לבין האולפנים ביפן, וככה מה שנקרא לייעל את תהליך הרכש. כן, זה לא נעלם לי, זה נעלם לי, לא משנה. כן. אז אנחנו משתמשים, נעזרים פה, מדברים איתו, ובאמת מתחילה איזושהי התכתבות תלת צדדית בין החברה, הבחור הצרפתי החמוד, היועץ שלנו, והאולפנים. היי, שלום, תכירו, זה גיל סבן, היי, שלום, תכירו, זה האולפן הזה, הם רוצים ככה וככה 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 וככה. בואו נראה איך עושים את זה, זה מה שהמתווך הזה עושה. וכמו שאמרנו, היפנים סומכים עליו והם מכירים אותו, וזה סופר חשוב. אפילו שם כמו סבן לא מספיק בשביל שהיפנים יסתכלו ויגידו, אה, זה בן אדם אמין, בוא נמכור לו, בוא פשוט נזרוק עליו הכל. לא, זה לא עובד ככה. ואיך עושים את זה? איך אנחנו בוחרים את הסדרות? כאילו, יש לנו את הרשימה הרי, נכון? ואמרנו שהיא מצטמצמת. למה היא מצטמצמת? בגלל הקטלוגים האלה. בכל אולפן יש קטלוג. שתכף אני אראה לכם, שבעצם מפרט את כל הסדרות שא' זמינות כרגע לרכישה או לא זמינות, ולפי דירוג, יש לנו סדרות בדירוג A, B וכן הלאה. בגלל זה עשיתי לכם את הבנתם? בואו נראה לכם איך זה נראה. ובאמת מתוך הקטלוגים האלה אנחנו רואים מה זמין לנו, מה לא בארץ, מה כן בארץ, מה שווה לנו, מה לא שווה לנו, זה של ויז מדיה. זה של בנדאי, ואתם ממש יכולים לראות פה את החלוקה, אלה כל הסדרות A שלהם, ושוב, אתם חייבים להבין, סדרות A זה לא אומר שזה הסדרות הכי טובות בעולם, זה הסדרות הכי טובות של הסטודיו, כאילו, הסדרה של האק, מי שמכיר. זה האבא של האיסקאי, כזה אפשר להגיד, זה מי שאוהב איסקאי, תנו לזה צ'אנס, תלמדו קצת. זה נוראי. אבקס, מי שמכיר, הם עשו את יפן שוקעת, כן? זה הסטודיו וככה זה נראה. וזה בסך הכל נורא נורא מגניב, ובאמת מתוך זה, אחרי שאנחנו מצמצמים ורואים ובודקים, נשארות לנו, לפחות לסבב הזה של השנה, 9 סדרות שאיתם יצאנו לדרך. תכף נדבר על מה יהיה הלאה. כן, אנחנו חוזרים לישראל, סיימנו עם התהליך הטכני. כרגע הספרייה משודרת ב-YES ועוד בלבד. שזה מבאס, אנחנו יודעים. זה... מה? זה אותו מוצר, אותו דבר. זהו, מתי סלקום? מתי פרטנר? אז מתי כל השאר? זה לא שלא רוצים, אתם חייבים להבין. אין כאן אינטרס לא לרצות, כן? זה עניין של מודל עבודה. סלקום ופרטנר או כל פלטפורמה אחרת פשוט עובדים קצת אחרת בצורה שכרגע לא מתאימה לספרייה, אז כן בשיחות. כל הזמן, כן מנסים למצוא את הדרך, אנחנו נורא מקווים שזה יקרה בקרוב. ושאלת השאלות, מה בעתיד? כן, סופר מרגש, זה ה... אגב, ביפנית הכל, כן? לא. שלא יהיה ספק, ביפנית הכל. לא, אין עברית. אתם חייבים להבין שאין עברית בספרייה הזאת כי היא לא מיועדת לנתח הזה. הספרייה הזאת מוגדרת מגיל 14 ומעלה. עברית לא תהיה כאן. אין עברית. אין
אז יש לנו באמת את וונדוס והאייקיו בעתיד הקרוב, שזה מגה מרגש, מתי? אני לא אמרתי איזה סדרה, רק השארתי אתכם להתבשל עם זה. התבשלו. לא? אני יכולה להגיד? למה? מסה. את יכולה להגיד. מה לעשות? אל תשאלו אותי בעודות פרטיות, זה לא יעזור לכם. אז יש לנו... זה לא עובד, יש לי פאה, זה לא עובר. עושה לי שם ככה, זה לא עובד, יש לי פאה. כמו שלוש חברות גם מתחת. בכל מקרה, בעתיד הקרוב יש לנו את הייקיו בוואן פיס, שזה סופר מרגש. איזה פרטים של וואן פיס? הכל, מה? לאט לאט, כאילו, תהליכים, אתה יודע, תרגום זה לא ברגע, זה לא גוגל טרנסליט, כן? זה אנשים. לאט לאט, פרה פרה, כמו... נכון, נרוטו יוצא עכשיו שבוע שבוע, ככה, לאט לאט. ראיתי, ראיתי. ומה קורה בעתיד הרחוק? שזאת שאלת השאלות שאני מניחה שמטרידה את כולנו. על בסיס מה שלמדתם עד עכשיו, אני מניחה שאתם מבינים שאי אפשר באמת לענות על השאלה הזאת, כי אי אפשר לדעת באמת מה יקרה. ראיתם, יש לנו מקרים כמו דפנות שהגיעו ממש עד קו הסיום ונפלו, ואני חושבת שנלמדו מזה דברים, זאת אומרת, להגיד, היי, אנחנו מתכננים להביא את זה ואת זה, זה לא... גם אני לא יודעת מה בתכנון, כן? לא... זה לא אופציה. זה גם לא יקרה כי זה לא הגיוני, אין טעם, זה גם נורא יאכזב. אף אחד לא רוצה לאכזב אתכם. אז אני יכולה להגיד שבעצם הדבר הכי חשוב בשביל שהספרייה הזאת תמשיך להתקיים זה הקהילה, כי בלי הקהילה ובלי התמיכה ובלי התקשורת שלכם, זה שאתם מגיבים וכותבים לי, אני מדברת כמעט על בסיס יומיומי עם עוקבים, וזה באמת הדבר הכי חמוד בעולם, כל האהבה הזאת והתמיכה והשיחות הקטנות האלה. ואם אין לכם יס ועוד, אז אתם יכולים לפחות לעקוב אחרינו בינתיים. תודה. את רוצה מיקרופון אלייך? בלי לעלות? כן? זאת שירי, מנהלת השיווק, תגידו היי. 1, 2, 3. כן, בטח שאפשר, עצמי. היה... כל יום הפרק עולה 200 דולר? לא. 200 דולר, 2,000 דולר, זה הטווח. אתה משתנה סדרה, משתנה אורך, משתנה כל יום. סרטים? אני לא יודעת. אם זה בסרטים, אני לא יודעת כרגע. שירי? אז א', תודה רבה לכם שבאתם ככה לפגוש אותנו. המון המון תודה לרחל, המהממת. אני אגיד רגע מילה, שכחלק מכל התהליך של להביא את ספריית האנימה לישראל, בעצם היה חשוב לנו מאוד שזה יהיה חלק מהקהילה, לשמוע את הקהילה ולהבין את הצרכים והדרישות ואת הרצונות שלכם. ובאמת, כמו שירדנה סיפרה, יצאו לנו ועזרו לנו בכל התהליך הזה אנשים מתוך קהילת אמאי. וגם את ירדן הגענו בדרך הזאת, וכשפגשתי אותה הייתי נפעמתי. כמות הידע, כמות ההבנה... סקנת קהילה, סקנת קהילה, ככה זה נקרא, סקנת וחשוב לנו, אני אגיד רגע, כמו כחברה, מטעם החברה, חשוב לנו להיות מאוד מאוד מחוברים לאנשים שצופים בתוכן הזה. אנחנו יודעים שלא רק הקהילה צופה בתוכן הזה, גם אנשים מעבר לקהילה. ילדים, אני יכולה להגיד לכם שהבת שלי, שהיא לא ממש בתוך הקהילה הזאת, צופה באנימה. היא לא מכירה כל כך את הקהילה, אבל היא צופה באנימה. וחשוב לנו גם להגיע אליהם, בגלל זה יש הרבה פעמים דברים שהם טיפה יותר לקהל, יותר רחב. אחד המותגים שהבאנו עכשיו, של נרוטו, הוא כדי לאפשר את התוכן שהוא יותר פתוח ורחב לקהלים חדשים. וירדן מאוד עוזרת לנו להיות מחוברים לקהילה, להקשיב, לשמוע את הרצונות שלכם,
להשתפר. להשתפר, אנחנו מאוד עם היד על הדופק כל הזמן, ולהבין וללמוד איך, איזה תכנים להביא, מה קדימה. וכמו שירדן אמרה, הכל זה תהליכים מאוד מאוד ארוכים. מאוד מאוד ארוכים, מעייפים, כמו שהיא דיברה, יש מקרים מאכזבים, יש מקרים שמאוד מאוד מסמכים. ובשאיפה להביא לכם את התוכן הטוב ביותר. ובצורה מגוונת, אם יביאו סרטים. אנחנו לוקחים את זה בחשבון, אנחנו מאוד מודעים לכל התהליך של רכש של סרטים, זה תהליך שהוא מעט שונה. אנחנו כרגע לא בעולם של סרטים, יותר בעולם של סדרות, וכן, once אנחנו קונים סדרה, אז לקנות את כל הפרקים, אוקיי? תראו אותו, אתם מדברים פה. עכשיו אנחנו... 60, משהו כזה. אוקיי, יש איזה 200 פרקים, משהו כזה. מה? אז... אז הרעיון הוא... אז אתם יכולים להבין גם שבמסגרת התהליך שלנו... אני אומר שם. של תפעול כל התוכן הזה, בעצם נדרש שהתוכן הולך ויוצא לכתוביות, ועד שזה חוזר, יש תהליך תפעול מאוד ארוך לכל התוכן הזה, וחשוב לנו לשתף אתכם בזה, חשוב לנו שתבינו את הדברים, ואנחנו כן מקשיבים כשאתם אומרים תביאו תוכן כזה, תביאו תוכן כזה, זה לא כזה פשוט, אבל אנחנו משתדלים ומקשיבים. אני יכולה לספר לכם שכל הודעה כזאת שאני מקבלת של למה אתה לא מבין את זה ולמה כן ולמה לא, הכל עובר הלאה, זה לא נשאר אצלי. כן. יש לי שאלה לירדן. למה אמרתם לקנות בערוץ? אתם מחזיקים חצי מהכסף על פילר. נאוטו, לא, תשמע, נאוטו זה... יש לו מקום של כבוד, ואני חושב בתעשייה הזאת ואי אפשר להתכחש לזה. נכון, אבל... זה כמו לשאול למה אתם מביאים מון, פס יש אלף ומשהו פרקים. אבל אתה לא יודע כמה זה עולה. לא יודע כמה זה עולה. כן, יותר. רגע, מאחורה. כן? טוב, כן, בבקשה. בוודאי. הרי אנחנו מדברים פה על... כשאומרים את המילה פיראטי, אנחנו מדברים פה על צפייה לא חוקית. עכשיו שלא תבינו לא נכון. ההרצאה הזאת לא מדברת על זה. על אל תצפו בפיראטי, זה לא חוקי, טטטטטטה. כולנו יודעים שהפיראטיות תהיה כאן, ולא רק שהיא תהיה כאן, יש לה חלק עצום בזה שהקהילה הזאת גדלה, ובזה שהספרייה הזאת בכלל נוצרה. כי בלי זה לא היה טרנד, ובלי טרנד החברה לא הייתה שמה לב, אז זה לא היה קורה, וטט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 ט
לראות ולהבין לאן הכסף שלנו הולך ומה המשמעות שלו, נכון? אני אתן לכם דוגמה, כמו נגיד, אני אקח למותג על, נגיד, אני יודעת מה, לואי ויטון ולעומת שיעין, נכון? שיעין עושים כל מיני חיקויים וזה. זה לא בדיוק אותו דבר, נכון, זה לא בדיוק אותה השוואה נכונה, אבל זה בערך, כי אתם יודעים על מה, למה אתם משקיעים. ואתם חייבים להבין שמאחורי כל הדברים האלה עומד בסך הכל בן אדם אחד, יושב איזה עודה בבית שלו ביפן, קורא את עצמו, סליחה, כל שבוע, ומצייר, אני לא יודעת כמה פרקים כבר יצאו למנגה, כי אני לא קוראת אותה, אבל אני בקצב יציאה. תודה, אני בקצב יציאה של האנימה, והוא עושה את זה שם בבית האפל שלו בשקט, הוא אפילו לא גר עם אשתו, לא יודעת אם אתם יודעים, הם גרים בנפרד, כאשר הוא יוכל לעבוד. וברגע שקונים את הדברים האלה, שמים כסף, אני לא יודעת מה, על קראנצ'ירול, על נטפליקס, על הספרייה, הכסף הזה הולך לאולפנים והאומנים מקבלים איזה משהו. כן? זה מדרבן אותם להמשיך, הם יודעים שיש ביקוש לתוכן שלהם, וזה בעצם ההבדל. שוב, זה לא רוצה למה לא לראות פיראטי, כי אין מה לעשות, אנחנו יודעים שלא הכל זמין לנו. יש דברים שהם נמצאים בנטפליקס אבל לא בקראנצ'ירול, דברים בספרייה אבל לא פה, אין ברירה, אנחנו יודעים. הדברים האלה מתקיימים זה לצד זה, אבל כן חשוב להכיר לאן הכסף שלנו הולך, מה המשמעות של צפייה פיראטית. וזהו, סליחה, נכנסתי לזה, כן. וואו. הלוואי.
אני לא, זה... Imagine Media Kids זה חברה תוכן בטלוויזיה. ערוץ זום, ערוץ הסטייל, ערוץ האופנה, ספרי הדנים וכו' וכו'. בקצב יציאה? כן. אני לא חושבת שלא אני ולא שיר יכולות לענות על זה כרגע. הספרייה בשלב כל כך מוקדם שאנחנו עוד לא יודעים לאן זה הולך, עוד לא עבר חצי שנה, אנחנו באוויר 5 חודשים. זה בייבי. ידיים, כן, פה. האם הסדרה הזאת תצליח כאן? זה עניין יותר של כבוד לאוצר הזה? האם זה יצליח? האם הישראלים לא יעשו לי קטע? האם הם נחמדים? האם הם מוכרים? האם החברה מוכרת? כל מיני כאלה. רוצה להוסיף? כן. יש במסע ומתן מול היפנים יש המון עניין של כבוד והבנה של מסע ומתן עם יפנים. זה מסע ומתן שאנחנו... בטח הישראלים וגם בכלל העולם המערבי לא רגילים אליו. ועל כן באמת נדרשים אנשים הרבה פעמים יש מתווכים בנושא הזה. וזה הכל עניין שזה יישב באמת ויתאים להם שאנחנו נשדר את זה, שאנחנו נהיה גוף שידור, שאנחנו מספיק נכבד את המידע, מספיק נקדם אותו כמו שצריך. ואנחנו מבטיחים גם קידום במסגרת הרכש. בתוך הפלטפורמה, בתוך יס ובתוך הוט, אנחנו מבטיחים שהספרה תקודם, שהתוכן הזה יקודם. זה חלק מכל השיקולים שלנו. כן, נכון. יש לי שאלה שתקבע את גורל העולם. איך היה היום שלך עד כה? כן, אני אומר על זה אחר כך. כל מיני, זה לא הסטנדלים, הכספים שלי בגרירום, אבל זה מה זה קשה ללכת על ה... זה נקרא גטה. גטה, המשקפי נורא והיום. כן, קבוצה אדומה. כן. יש לי שאלה כאן לגבי הספרייה עצמה והתכנונים שלכם לגביהם. האם אתם מתחילים להביא סדרות שהן יותר ישנות, או דברים שהן יותר, מה שנקרא, משורשים? אני לא חושבת. או שאף רק הדברים יותר חדשים? אנחנו הולכים ממש על, ולאו דווקא על דברים שהם מאוד מאוד עדכניים. אנחנו הולכים על דברים, על איכות, על סדרות איכותיות, וגם משהו. כן. פה נתנים. כן. יש לי שאלה, אם אני לא טועה, זה הייתי של נטפליקס למשל, התרגום שלהם נעשה, אם אני לא טועה, זה מאנגלית, לוקחים מה מתרגמים מהתרגום האנגלי לאנגלית. נראה לי שזיהיתי את זה כמה פעמים. נראה לי ככה, יש פה איזשהו... האם אתם תעשו, נראה לי עכשיו, אתם יודעים עשו אשכרה עכשיו מישהו ישראל, תורכה לי בני צפתם, שלמד יפנית ולמד פה, נגיד מי יפנית ואיתי. כי משהו הולך להתקיעות שמתחילים עם יפנית לאנגלית, מה אתם יודעים? איך נעשה את זה? הרוב התרגום בארץ, לסדרות יפנית, נעשה לאנגלית לאנגלית. ברור לנו שדברים נופלים בדרך, שגם כשאתה מתרגם מתרגום לתרגום, יש דברים שהם תרגמו את זה בצורה אחת, ויכול להיות שהם מתרגמים את זה אחרת. עלויות התרגום משתנות משפה לשפה, אוקיי? העניין אפילו של תרגום משפה, מאנגלית לעברית, מיפנית לעברית, מטורקית, אוקיי? יש לנו גם את הרצאה טורקיות, מי שמכיר. זה הכל, זה עולמות שונים שצריך, שכל אחד מתומחר אחרת, וזה מכלול של שיקולים, שבסופו של דבר אנחנו במטרה להביא את המוצר הכי טוב. לצד זה שאנחנו עושים, מנסים להביא את המוצר הכי טוב, יש לנו את השיקולים הכספיים, בסופו של דבר, שבאירופי, בתוכן הזה אני אתרגם כן ביפנית, ביפנית, בתוכן הזה אני אתרגם כן באנגלית. אנחנו מכירים את הבעיות שמתרגמים באנגלית. חלק אנחנו מתרגמים ביפנית, חלק אנחנו מתרגמים באנגלית.
ואנחנו מודעים לעניין הזה. לרוב התרגום הוא בסדר. יש דברים, אלימנסים יותרים שבאמת נופלים שם, וזה... יש דברים, יש דברים שמתקבלים אשר אתה ראי גם לפרסם, אתה יודע, לעלות כמה שיותר מאז, בכל זאת מוצר שאתה משלם עליו. אתה רוצה לקבל את זה כמה שאתה אומר? התהליך של תפעול התוכן הוא תהליך כל כך הרבה חודש, ברמת החודשים, זה יכול לקחת חצי שנה, ברגע שאנחנו באמת חתמנו עם חוזה, ועד שאתה תראה איזשהו צפייה פיראטית, אם, ואני אספר לכם... דיבוב? כי זה לא הקהל. כי זה תרגום פיראטי, אני עוברת פה על החוק. אני לוקחת בן אדם שעבר, שוב, עבר על החוק, ואני מאכילה את זה, אני לוקחת את זה אליי, זה עברה על החוק כפליים. אני מעדיפה לתרגם לבד. עם כמה שזה כן אתגר. אבל אי אפשר לעשות את זה, זה תביעות חבל על הזמן להיכנס לעולם הזה. אני לא נכנסת לשם, כן. רציתי לומר משהו? כן. דומה, נראית. בכיף, כפרות. עוד שאלות? אחד אחרון? כי אנחנו... זה? כן. כמה זמן לוקח מאז שאנחנו מתחילים כאילו... אם התחלנו לפני שנתיים, זה עלול לקחת את זה בקצת. זה אי אפשר לדעת, זה משתנה. אי אפשר באמת לדעת, אתה מתחיל מסכמה, אני לא יודע מתי זה... לא, את העבודת תכלס התחלנו לפני שנתיים, אבל אי אפשר לדעת, זה יכול לקחת חודש, זה יכול לקחת חצי שנה. טוב, נראה לי שבזה נסיים, יש לכם עוד שאלות אתם, נראה לי קשה לפספס אותי, אז תפסו אותי בכנס, תפסו אותי בהודעות הפרטיות, הכל טוב, תודה רבה. הייתם נהדרים.